לכם על הזכות לחיות כאן במדינת ישראל ועל דבר לא מובן מאליו. כל אחד ואחת מאיתנו צריכים למחות ולומר די. לא יכול להיות שאחרי 72 שנה עדיין מסוכן ללכת ברחובות העיר פתח תקווה. אנשים רבים שמתחנכים על שנאת ישראל, על שנאת מדינת ישראל, על שנאתם של יהודים, שמקבלים חינוך כזה של שנאה, שם מגדלים רוצחים.